הנה הבית של סעיד. זה הממד? עוד פנימה. כנס. ימינה זה הממד. זאת הדלת, תראה, אתה רואה איך הם חורף? כאן. זה הדלת, זה החורים בדלת. כן. ומי עקר אותה פה? זה הצבא או שזה הם? אני לא יודע. אבל הם לא הצליחו לפתוח את הדלת. את הדינה הוציאו מהחלון. וואו, אפילו הטלוויזיה די שלמה. החלון שירו בו. כדורים. שכנראה הרגו את סעיד. אללה ירחמו.